מורות יקרות, אני מסבירה לכם עכשיו את הריקוד, תודה על שיתוף הפעולה. אני אתחיל עם התנועה, עם המשפט הראשון. המשפט הראשון שהוא יחסית הכי בעייתי, אני אתעכב עליו כמה רגעים. אני מתחילה עם צעד קדימה ברגל ימין. קדימה וזווית לשמאל. מעבירה את המשקל של האגן. לוקחת את רגל שמאל לאחור, בקרוס ומסתובבת. רגל ימין לאחור בקרוס, רגל שמאל פותחת. המבט שלי עכשיו לצד שמאל בזווית. ממשיכה. צעד קדימה לכיוון האחורי, צעד בשמאל לאחור בקרוס, צעד בימין לאחור בקרוס, שוב פעם פתיחה. בפעם האחרונה צעד קדימה, כמו הראשון, קרוס לאחור, עוד קרוס לאחור בימין, אני נשענת עם רגל ימין, זאת אומרת המשקל בימין, ואני מסתובבת עם צד שמאל, עם כתף שמאל, מבט למראה. מרימה את רגל את יד ימין, צעד משקל פתיחה, צעד משקל פתיחה שתיים. אני עושה את כל המשפט מחדש, הידיים שלי לצדי הגוף. ימין, קרוס, קרוס, פתיחה, ימין, קרוס, קרוס, פתיחה, ימין, קרוס, קרוס, סיבוב למראה, עם רגל שמאל, צעד, צעד. המשפט הזה חוזר פעמיים, שלוש, ארבע, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים. מכאן, שתי צעדים, שתי הצעד צעידי, שתי רגליים ברצפה, ימין על הקריות. שתיים, אחד, שתיים, אחד. חוזר פעם אחת. ארבע פעמים לאחור. שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, ימין נשארת באוויר. מיד מימין אני עושה צעדים קדימה, צעדי ריצה וכתפיים בהתאמה. זאת אומרת, רגל ימין קדימה, שמאל קדימה, כתף שמאל. רגל שמאל, כתף ימין, רגל ימין, כתף שמאל, והפוך. כל המשפט הזה, שתיים אחד. שתיים אחד, שתיים אחד, שתיים אחד, שתיים אחד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. צעד בשמאל, בריחה. מכאן אני עושה את כל המשפט עוד פעם. מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, ושתיים, שתיים, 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 קדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נעילה לימין, מבט לימין. נעילה לשמאל, מבט לשמאל. נעילה לימין, מבט לימין. נעילה לשמאל, מבט נשאר בימין. סיבוב שלושת הצעדים, בצד אחד הרמה של האגן, סיבוב שלושת הצעדים בצד שמאל, הרמה של האגן וסגירת ידיים. שמונה צעדי נעילה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. עוד פעם כבר משפט. שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, שלוש, הרמה, סיבוב, שתיים, שלוש, סגירה. עם עליית הידיים, שמונה צעדים לאחור. בסוף השמונה צעדים, הידיים בפוזיציה הזו. סטפ פוינט, בסיבוב. דגש בימין, צעד בימין. דגש בשמאל, דריכה בשמאל, סיבוב דרך כתף ימין, דגש. עוד פעם. צעד, דגש, סיבוב, דגש. כל הרצף של זה. צעד, דגש, צעד, דגש, צעד, דגש, צעד, דגש. הרמה על שתי הרגל ימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הידרו. סגירה של הידיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וממשיכה פעם שנייה. עוד פעם. שלוש, ארבע, ודגש, שתיים, שלוש, ארבע, וחמישי, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, דגש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, דגש. מפה המשפט הבא, גלים. גלים שאני הולכת לצד לאחור.
גל, שתיים, שלוש, ארבע, היא יורדת על הכריות, על כל כף הרגל, כתפיים ימין, כתף לשמאל, שמונה בליווי ידיים, פעם שמאל, פעם ימין, יד ימין עם הראש לימין, יד שמאל עם הראש לשמאל. כל המשפט, מפה, הנה פה, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כתפיים, שתיים, אגן, אחד, ימין, שמאל. חוזרת לאותו משפט הפוך. יד שמאל יורדת למטה, יד ימין על הראש. הולכת לכיוון המראה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, גרב לקהל, כתף, כתף, שמונה, שמונה, ימין, שמאל. מפה צ'ה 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 בימין. אחת, שתיים, שלוש, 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 אחת, שתיים, שלוש. שש פעמים. טוויסט קדימה. אחת, שתיים, שלוש. את ארבע אני פשוט מורידה קדימה. ואז אני עושה חצי בימין, חצי לשמאל. מביא אותי למשפט הבא, אחרי החצי בשמאל. חצי, שתיים, שלוש, ארבע. צד. חצי, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב. כפיפה, תוך כדי אחיזת השיער, למטה בבת אחת, עלייה. שימי שלושת רבעי על הקריות, שתיים, שלוש, ירידה סגירה. אני מסבירה את הצד הזה. אחרי העלייה, מהעלייה, אני יורדת עם ראש למטה, עולה בבת אחת, ספירה של ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ואז, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת קדימה, שתיים במאחור, שלוש אני יורדת עם כל כף רגל, גם את ארבע אני מורידה. עד לפה כל המשפט. אני אתחיל מהחצי. חצי, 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 חצי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כתפיים. ראש למטה, עולה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, ירידה, ירידה. סיבוב, שלושת הצעדים לשמאל. מפה, שלושת הצעדים, רוח דאונוס. בשש פעימות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חמש, שש, חצי, ידיים יורדות לאט. בספירה של ארבע. עוד חצי, שתיים, שלוש, ארבע. עוד חצי, שתיים, שלוש, ארבע, סביב עולם מלא, יורדת עם הראש, עולה. סטפ פוינט, סטפ פוינט, סטפ פוינט, סטפ פוינט, ארבע. הצידה, שתיים, שלוש, גב לקהל. תופסת את השיער, נעילה לימין, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, רעידה. נעילה לשמאל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נעילה לימין, אחת, שתיים, נעילה, נעילה. נעילה, סיבוב דרך כתף ימין, שימי שתיים, שלוש, ארבע, כתף, כתף, מרימה את הידיים ואת הראש. ואז המשפט האחרון. שימי שלוש רבעי עם פתיחה וסגירה של הידיים, ספירה של שש. חמש, שש. ירידה. דגש, דגש. אותו דבר צד שני. ימין קדימה, שתיים, שלוש. דגש, דגש. כל המשפט הזה, מהשין. שין, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לעלות. שין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, טוויסט, שבע, שמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שם יד ימין על האגן, יד שמאל קדימה. כתפיים, שתיים, שלוש, ארבע, יד על החזה מרפק מורם, בית חזה מורם, שתיים, שלוש, ארבע, תוך התרחקות מהמראה. סיבור שלושת הצעדים לימין, הרמה, סיבור שלושת הצעדים לשמאל, סגירה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ידיים עד אמצע הגוף. עוד פעם. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש,
שבע, שמונה. מכאן הריקוד חוזר על עצמו עד הסוף. שלוש, ארבע, אני מחוזרת על המשפט האחרון, הסיום. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים. שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, כתף, כתף, כתף. נעילה, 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 נעילה. סיבוב, שתיים, שלוש, הרמה. סיבוב, שתיים, שלוש, הרמה. שמונה צעדים לאחור, כמו בהתחלה, רק עם שינוי קל. ארבעה צעדים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. תמיד אני מתחילה בימין. עשיתי ארבעה צעדים, אני מסתובבת. עם הגב לקהל, ממשיכה ארבעה צעדים קדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ואז אני עושה את הסיום. דגש, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מעלה, מעלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. דגש, דגש. סיבוב. רגל ימין קדימה. אני לוקחת את רגל שמאל בקרוס. סוגרת את יד שמאל על המותן, יד ימין ישרה ועמידה. כל הריקוד מההתחלה עד הסוף. שלוש, ארבע, ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, טק, טק. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דום, טק. שתיים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, הרמה, שתיים, שלוש, סגירה, אחת, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, דגש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, דגש, גב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כתפיים, אחת, שתיים, שמונה, אחת, שתיים, ידיים, אחת, שתיים, צד שני, שלוש, ארבע, כתפיים, שמונה, ימין, שמאל, צ'ה, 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 שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, חצי, שתיים, שלוש, ארבע, חצי, שתיים, שלוש, ארבע וסיבוב, כתף, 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 מטה, עלייה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, איסוף לוואחדמוס, שלוש, ארבע, חמש, שש, חמש, שש, ואז חצי, שתיים, שלוש, ארבע, חצי, שתיים, שלוש, ארבע, חצי אחרון, סביב עולם עם הראש, עלייה, סטפ פוינט, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, רעידה, דגש, רעידה, דגש, רעידה, דגש, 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 סיור דרך כתף ימין, שימי, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה, עלייה, צד, שתיים, שלוש, סיבוב, דו, טק, אחת, שתיים, שלוש, דגש, דגש כתפיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, בית חזה, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, שלוש, בקטן, סיבוב, שלוש, עלייה, אחת, שתיים, שלוש, חמש, שבע, שמונה, מחלה, שתיים, שלוש, דום, טק, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שתיים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דום, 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 סיבוב, סיבוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ושש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דגש, דגש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש,
סיבוב תקדום. תודה רבה.